הנה ליבוביץ' כבר הולך אל המרכז, הנה זה בא, כדור ראשון בצד של באר שבע, אמיר בל מקבל, סטול, נותן את זה לתוקותו, עוד ענן כדור, אמסלם קצת מסתבך, אבל מצליח את זה שוב לתוקותו, 4, 3, 2, בום, גם הוא קולה. ספנסר וייס, מנסה לברוח לאמסלם, מצליח להגיע כדור לתומסון שהוא מושניים, סל ועבירה. און האיש הגדול במגרש, הולך אל הקו, מהלך יפה. ספנסר וייס עד הסוף עם הקרש ומצליח. אצלו. וייס קופץ עד הסוף עם הקרש פנימה. ספנסר וייס. בואו נראה את זה שוב. עוד סיבוב. עובר את כולם. ווריק. ספנסר וייס. ספנסר וייס. ספנסר וייס. נכנס אמיר בל. הופה, דני פרנקו כבר כמעט לקחת פסק זמן פה עם השלושה הזאת הנכנסת. ים הדר, זורק שלוש, ככה עושים את זה נכון. אז הנה טיימאוט בצד השני. ספנסר וייס, זיס, קצר מדי. והנה מגיעה הריצה רז, אדם גדול לטילמן, שתי נקודות. הנה שוב ים מדר, פול סטול, לשלוש, סטול! איזה שלשה! בא הכדור של ים מדר, לשלוש ים מדר, לא קולע, יש פולו, יש יתרון להפועל תל אביב! הוא איזה שנגע אחרון, טוקוטו לטילמן, שלוש, ויש לו, שלוש נקודות. מוציא את זה ליונתן מאור. רז אדם, מסירה יפה של רז אדם. טילמן מסיים את זה עם עוד שתיים. ספנסר וייס תכף יחזור. הנה ים מדר, הנה ים מדר, הנה ים מדר, וים מדר. בל. כדור הולך לנטע סגל לשלוש. הנה זה בא. ובסוף זה הולך לאן? זה הולך לבאר שבע. בזמן! שתי נקודות אונסבי. בצורה פחות טובה להפועל תל אביב כאן עם איבוד הכדור הזה. קולע. ננסה להיכנס על אונסבי, נשאר לבסוף מדר דרך יונתן מור, וים מדרי מצליח, כן! איך הוא עושה את זה? איך הוא עושה את זה? גם נשאל, הוא לא באמת יודע לתת לנו תשובה. בום! בום! ועוד בום! טראביס ווריק! ולאן הוא מתפתח פה? דרמה אמיתית. הנה פוסטו! לשלוש! זו התגובה שלו. אם יש פה סל, דני פרנקו רוצה פסק זמן, אז טראביס ווריק לא מצליח לקלוע כי סטול עושה לו אחלה בלוק. עכשיו סטול מקבל, זורק שלושה בעצמו ושם את זה עם הקרש פנימה. אז הטיים אאוט של הצד השני בסוף. מה עושה בל? זורק ופוגע. סטול מנסה לברוח, נותן את זה שוב לטילמן, חמש שניות, ארבע, מצליח לזרוק ולשים את זה! איזה סל קשה! אבל ספנסר וייס נצמד אליו, חמש שניות, ארבע שניות, ים הדר, יצליח, בטח שהוא יצליח, ים הדר, פסק זמן, לבר שבע, נותן את היתרון שתי נקודות להפועל תל אביב. וופה, איך הוא שומר על הרגל ציר שלו. ים הדר, בקלות הפעם מקבל. הנה נכנס ים הדר, לוקח את הזריקה, לא מדייק. עוד ניסיון, לא נכנס, יש עבירה. יש עבירה. זריקה ראשונה, קולע. 199. להפועל תל אביב אין עבירות לתת. רז אדם מחטיא בכוונה, החלטה גדולה של רז אדם, כי הפועל תל אביב מנצחת!
199! עבד להם עד הסוף! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל